אדוני מלאך תגל הארץ, ישמחו איים רבים, ענן וערפל סביביו, צדק ומשפט נכון כסאו, אש לפניו תלך, ותלהט סביב צריו, העירו ברכב תבל, רעתה ותחל הארץ הרים, כאדוני, נמסו מלפני אדוני, מלפני אדון כל הארץ, הגידו השמיים צדקו, וראו כל העמים כבודו יבושו, כל עובד הפסל, המתהללים באלילים, השתחוו לו כל אלוהים. שמעה ותשמח ציון, ותגלנה בנות יהודה, למען משפטיך, אדוני, כי אתה, אדוני, עליון על כל הארץ, ועוד נעלית על כל אלוהים, אוהבי אדוני. שין ורע, שומר נפשות חסידיו, יד רשעים יצילם, אור זרוע לצדיק, ולשרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, ועודו לזכר קודשו.